לא, אריק, לא למשוך. לא, לא למשוך. המעבדה לייצור מסר בשיטת הסרט ענק. איזה יום! איזה יום שמח, יום של הפתעות, העולם מלא ניסים ונפלאות. אין. מה? תגיד לאבא או-או. כן. אבא! מה? אתה רוצה להם? תגיד או-או. תגיד או-או. או... אבא! מה? או... למה אתה לא אכלתי? או... אבא! מה? אני שמחה רוקדת כי גדלתי בשנה. טרללה. טרללה. מה עושה סוס? יפה. וחתולה? אני מתה על חתולה, אני מתה על חתולה. ואורק, תגיד מאמי. מאמי. ותגיד קקי. כן. ותגיד מאמי. ואתה יכול להגיד גלו? אגה, זה גלו. תקרא לגלו. אגה, זה גל. מאמי, נשמעתי. די, מצחיק אותה, איזה חמוד. אולי תצחוק. כפיים לאמא. ניצחתי. רגע, כפיים לאמא, כפיים למנצח. מה אמא עשתה? תעשה. אתה יכול לעשות כזה דבר? תרים רגליים למעלה. מי ניצח? רוצים עוד משחק? מה אתה עושה? אורי רוצה לעשות יו. ליאור אומר הכל. בוא נוציא מהצפרדע הכל. הכל. אריק. הכל. שבת בבוקר, לירון הגיע ליד ליאור והם שותים חלב. אריק, תשתה.
איזה ריקוד זה? זה ריקוד מיוחד! נו, תשיר. היי, לירון, תשחרר לו המיטה, איפה הוא ישן? אולי תוכל לפתור ובנאי לא ימהר כי זה חיים מאוד זה ממח קוקים. זיקוקים? לא. אתה רוצה זיקוק? נגמר, אין עוד. אוקיי. פשוט אנחנו יושבים פה ליד המרפסת, אז הוא חושב ש... זה ממח. הוא משכנע את עצמו שזה נגמר. ממח. מסוד. זה היה טוב. זה נוכח. זה מאוחר. בטטס. הנה עוד זיקוקים. לא, זה ממח. רוני. מסתובב. אילן, אתה מסתיר לי. יאללה, חמודי. שלום פודו. תעשה הוואו. דני. תעשה הוואו. יו. דני, אחרי קצת, לוקח זמן. זה לשניכם, של שניכם. אילן, אתה עם הגב אליי כל הזמן. זה של שניכם זה. מוכלת. אורק, זה גם שלך. אבל אתה יודע מה? רגע, לאט. תלטפו אותו קצת. תלטפו אותו. אילן, זוז רק מהטלוויזיה. פוטה! כלם פוטה! אורק, זה גם שלך. אוריק זה גם שלך! תן לאוריק אחד. כלב פוטה! תן לאוריק אחד. כן, אחד לאורי. אדום. אדום, ככה אדום, שלך. זה אחוז. אמא ואבא. נו בעוגה. טוב. איך אומרים לילה טוב? גוד. גוד נייט. נכון. מה כתוב על האוטובוסים? דיסני אורד. ואיך קוראים לעיגול הגדול? היח. לא, לכדור הגדול. לכדור הגדול. אפקוט. נכון. ולילה טוב, ובוקר טוב. גוד מו? ניק. נכון. נעליים. תשאיר. רגע. איך קוראים לך? מיסון. מייסון? כן.
וזה הזנב? המגבת, מה זה המגבת? המגבת זה איפה שאני נופל. אבל תיארתי נופל. אני נופלתי. אתה יודע לקפוץ? גבוה? אבל תראה. איך אתה קופץ? איך אתה קופץ? גבוה או נמוך? גבוה, תראה. יפה. מצאתי את הילד קורא עיתון במיטה. קורא עיתון. אני רק הסתכלתי בשמות. אז אמרתי לו, רגע, יש לך מוצץ, אז אתה ילד, ואתה קורא עיתון, אז אולי אתה מבוגר. אז מה אתה, ילד או מבוגר? אז מה הוא ענה לי? אני ילד מבוגר, נכון? טוב. מם, יוד, לא, זה שייך למם. איי. מם, תת, יוד. זה יוד. נכון. סמך, יוד, סמך. לא, זה מם סופית. מם. תגיד לי. מם, תת, יוד, ילד. מם, יוד, מם. ילד, מתי הולכים לישון? ו, באיזה שעה אתה תישן היום? עייף, ת, ח, טוב, ילד מבוגר. ילד מבוגר, מתי הולכים לישון? אתה חם. מתי הולכים לישון? כתוב שמענו כאן אתה חם, נכון? איתכם. אתה חם, חמודי, איתכם. איתכם, לא את חם. למה איתכם? ומה כתוב למעלה? תעזוב אותו, די. די לקרוא, פה מה התעייף. זה? הילד שלי התעייף. די. הוא התעייף. מילה אחרונה. רגע, אז מתי הולכים לישון, ילד? שקט. לא הגיע הזמן לישון? אחר כך יהיה תמונה, נכון? נכון. תנשק את המצרקה שכאילו יהיה. זה וואי. וזה. בדק. יפה. זה. רד. עוד פעם תגיד, עוד פעם. זה רד? רד. הנה כך הוא המפוזר, המפוזר מכפר עזה. אוי, זה כל כך אוהבת את זה, אם את צוחקת. ויש לנו גם עוד שיר. טו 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 תמתיע בפה את המוצא. כל הכבוד. אני פוחדת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. לא. אז מה עכשיו? באיזה שפה? מה אתה בוחר? איי. 2. די. 4. 4. 6. 7. 8. 9. 10. ערבית. טוב. ערבית זה הכי מצחיק, מי יאללה. מתחיל? אתה. ווחדה. תנן. תלתה. 4. 7. תמניה. 9. 10. עכשיו מה? גל אתה. לא אמרתם לי. גרמנית. טוב. בוא לידם, בוא. איי. 2. 3. 4. 4. 6. 7. 8. 10. עכשיו איזה? איזה שפה זאת? גרמנית. צרפתית. צרפתית. ספרדאית. צרפתית. טוב. יאללה. מי מתחיל? יכול. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. הוא אמר לו, רינון אמר לו סינית. פה. סינית. טוב. רגע, יש לו פתק, הוא קורא בפתק. סם.
למטה. חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, 10, ואפס עד אידם. עוד פעם. 6, 7, 8, 9, 10, ואפס עד אידם. אני לא רואה. כמה נראה לעצור? כמה זה 603? זה עוד לא. רק שיהיה 10 אתה. שבע שלוש, זה 10. לירון, מאמה נזימה, מאמה היסטוריה, ככה הם היו אומרים בהתחלה. זה ממש שינה את העצם. עכשיו עליי לא יודע, תעשה ככה. אני בגלל התחשבים, אני גם, אבל לא רע. אני בגלל התחשבים, הייתי בהיריון, וההורי לא עליי שלא יעזור לי כלום. אהלן וסהלן. יש לך סיבות למה מה? מה? טוב. טוב, שוב מזה? נשמה. אתה נעלב? אתה נעלב שהיא לא מסתכלת על זה? שימו לב, יש לנו 3 ילדים. פתאום מצאנו אותם ככה, 3 ביחד על קבוצה אחת, ואנחנו פשוט מתרגשים. לירון, תהיה זהיר. תראו, כן, זה אורי גבורי, אתמול היה בגן, מחר הוא בכיתה א'. שימו לב על כל החדש. שלום, שלום, שלום כיתה א', שלום לגננת לגן. שלום, שלום, שלום כיתה א', שלום, אנחנו כאן. שלום, שלום, שלום כיתה א'. איזה פרייר פה רוכב, עוד מעט הוא יתקרב, ופתאום לכוונה יקבל פה מתנה. לך אחורה. ספירת אגרוף, מי שבא עכשיו יחטוף, עוד נתפוס עליו עכשיו ונשבור לו את הגב, כי אנחנו בריונים קשוחים ועצבנים, שוטטים בחבורה, נעזור בעת צרה. לך אחורה. קשוחים ועצבנים
עזוב את חייו. You